טוב, שלום לכולם. אני רוצה לראות לכם איזה פרויקט קטן כזה של בנייה שעשיתי. אז אני אעבור עכשיו למצלמה השנייה ואני אראה לכם על מה אני מדבר. אז זה הפרויקט הקטנטן שעשיתי. זה עוד צריך לעבור צביעה ועוד כמה שפצורים קטנים, אבל בגדול אתם יכולים לראות שזה ספסל. אני רוצה לצבוע את זה כנראה בכתום, לא בטוח עוד איזה צבע ב-100%. צריך גם להזמין לזה מזרון שישב כאן באמצע, אוקיי? מזרון על פי הזמנה. ומה שזה היה, זה הולך להיות בחדר של הילדים, עם זה הם הולכים לשבת, על זה הם הולכים לשבת ולצפות בטלוויזיה. ומה שזה היה, הדבר הזה, אוקיי? היה פעם ארון, אני אראה לכם פה את הפתיחה. יש פה בפנים ארגז, עם כמה פיסות עץ כזה שעשיתי כדי שיחזיקו אותו במקום. לא הכי אסתטי בפנים, אבל מה שבפנים לא רואים, אז אני מרשה לעצמי. עכשיו שימו לב שאני לא צריך צירים לארגז הזה, מכיוון שיש לי פה את אלה שפשוט תופסים את הדיקט הזה. כל פעם שאני מרים את הדיקט, אז זה נתפס שם, אבל לא צריך לכם, בגלל זה אני לא צריך צירים. עכשיו, זה היה, יתרחק קצת, זה היה פשוט ארון מדפים שמצאתי בחוץ. כלומר, כל הפיסה הזאת הייתה ארון מדפים שמצאתי, והוא היה נראה לי טוב כזה, החלטתי להביא אותו הביתה ולראות כבר מה אני אעשה איתו. ומה שעשיתי בסופו של דבר זה את מה שאתם רואים, כאשר התהליך בני היה ככה. שתי קרשים כאן, כלומר פה ופה, מחוברים בברגים טובים כאלה לעץ שנמצא מתחת. מאוחר יותר חיברתי את אלה, מסובב ואראה לכם מאחורה. אתם רואים? לא הכי אסתטי, החיתוך לא מדויק, הייתי צריך קצת להמשיך הלאה. אבל בסדר. וכאן חיברתי בורג מכאן לכאן, כמובן שהברגים, סליחה, מכאן, אוקיי? ויש עוד שתי ברגים פה שתופסים את זה, וזה מאוחר יותר הוספתי את הקרש הזה, אוקיי? שהוא המשענת, וחתכתי דיקט כזה שהיה לי, שהוא די יווה האמת, אם אתם יכולים להגיד כמה רואים, הוא די יווה. וחיזקתי קצת בפנים, בצדדים הוספתי תוספות כדי שזה יתלבש טוב כאן. סך הכל יצא בסדר גמור. אני מאוד מרוצה מהתוצאה הסופית. אני כבר שמתי את זה בחדר של הילדים עוד לפני שזה היה גמור, וראיתי שמבחינת מידע, שימושיות, הם פשוט יושבים על זה ורואים טלוויזיה. אז זהו, תודה לכם על הצפייה. רציתי לראות לכם שאפשר לפעמים לקחת משהו אחד ולהפוך אותו למשהו אחר, וזה מאוד נחמד. בכלל לעבוד בנגרות קצת ככה, אפילו כתחביב, זה מאוד מנקה את הראש כזה, לעשות משהו, לגעת במשהו, ליצור משהו. הרבה פעמים העבודות שלנו שאנחנו עובדים בעידן המודרני, הם לא כאלה. זה כיף קצת לנשמה לפעמים לעשות פרויקטים קטנים כאלה. אז זהו, תודה לכם על הצפייה, נתראה בווידאו הבא.